הוא החתם סופר בזמנו, בעל הדברי חיים מצאנז, הבת שלו לא נפקדה, לא אל הילדים. היי שלום עליכם, לא ראיתי אותך, ברוך הבא. ואמר לה דברי חיים מצאנז, לכי לחתם סופר, הוא יכול. אם אבא שלך אומר לך, אבא שלך יודע, לכי לחתם סופר. היא הלכה לחתם סופר. חתם סופר אמר לה, את בת של הדברי חיים מצאנז? את תבוא אצלי ליל הסדר. תבוא ליל הסדר, את תבשעי. והגיעה אצלו ליל הסדר, לעשות ליל הסדר עם אותו מלך. חתם סופר היה מלך. היא ישבה אצלו ליל הסדר. באמצע הסדר אמר לה חתם סופר, אשתי הכינה קנה דלך. תוכני קנה דלך. שכמספר הקנה דלך שתוכלי כך יהיה לך ילדים. היא הסתפקה, אבא שלה, לא אוכל שרויה. יש אשכנזים מחמירים לא לאכול מצות רטובות, זה נקרא שרויה. איך היא תאכל קנה דלך? לא יודעת לאכול, לא לאכול, אבא שלה לא אוכל. היא אכלה בסוף? היא אכלה אחד. כמה ילדים היה לה? ילד אחד. היא חזרה לאבא שלה, אמרה לה, אבא, חתם סופר, אמר לי לאכול קנה דלך, אכלתי אחד. לא רציתי לעבור על המנהג שלך. אמר לה, למה לא אכלת? אמרה, המנהג שלך, אבא, לא לאכול. אמר לה, אבא שלה, תדעי לך, 20 שנה טיפולים וזריקות של הרופאים לא יעשו מה שקנה דלך אחד של החתם סופר יעשה. למה לא אכלת? הסיפורים הקטנים האלה שאני מספר לכם עכשיו, זה המעט מן המעט על קצה המזלג. מהעולם הגדול הזה, העולם הענק הזה, העולם שלא נתפס בשכל האנושי. קוראים לעולם הזה עולמם של תלמידי חכמים. זה עולם קסום. רק התורה שלנו יכולה לספר סיפורים כאלה, רק התורה שלנו. יש סיפורים כאלה על שייך וקנה דלך, אתה שמעת פעם? רק התורה שלנו יודעת לייצר ציורים כאלה. תלמידי חכמים זה מצד התורה וההתמדה שלהם. אין סיפורים כאלה. זה לא במושגים שהשכל שלנו יכול לקבל. אנחנו קצת, הדור שלנו, מי המאמין שהוא טעם את הטעם של חכם עובדיה? מי המאמין שהדור שלנו טעם טעם כזה? איזה טעם זה? יש ספר מיוחד, מי שרוצה שיקרא אותו, קוראים לספר, יש הרבה ספרים על חכם עובדיה. יש ספר אחד, קוראים לו יחיד בדורו. הוא כותב 1,000 סיפורים על חכם עובדיה שלא הכירו אותם אנשים. ספר יפה. אחד מהדברים שהוא כותב שם, הוא מספר שהנהג שלו, יום אחד ליווה את חכם עובדיה לבית. בוא תשמע מה זה תלמיד חכם. איך התורה נראית. הוא ליווה אותו לבית. הוא נכנס איתו עד המעלית שלו. הרב היה עם ספר ביד, הרב היה קורא. היה בערך 8 בערב. הוא ליווה אותו למעלית. הוא לחץ על המעלית, ואמר לרב, הרב לילה טוב, הרב יסתדר בבית? אמר, אני אסתדר, אתה יכול ללכת. זה היה 8 בערב. מספר הנהג שלו, אני הגעתי לרב להוציא אותו לתפילה. היה 6:30 בבוקר. הוא עוד עמד ליד המעלית עם הספר. איפה יש ספרים? איפה יש סיפורים כאלה? איפה יש קומר יעמוד ליד המעלית עד הבוקר? איפה יש קומר כזה? אתם צוחקים? אני לא צוחק. פעם אחת הרב היה צריך לעזוב את הבית שלו לשבת. צריך ללכת, שבת. היה דחוף, עזב את הבית לשבת. אומר הבן שלו, הרב משה יוסף, אבא שלי אותה שבת יצא מהבית, הוא לקח איתו 300 ספרים. זה יותר מהספרייה הזאת מעל הראש שלכם שם. 300 ספרים, לא, ל-24 שעות. איך זה יפה לשמוע. יש סיפור כואב, אבל הוא טעים.
הרב היה 8 בערב, 9, אני לא זוכר מה הייתה השעה. הוא עלה קצת על יצועו, קצת להירדם, לתפוס שינה. אומר הרב יצחק, הגיעו בבוקר, 7 בבוקר, הרב היה על הרצפה, הוא נפל מהמיטה. בסוף התבהר שהוא נפל באמצע הלילה, הוא נפל מהמיטה. עד הבוקר הוא לא יכול לקום. הסתכל עליו הרב, הרימו אותו. הוא אמר להם, משתבח שמו ברוך עולם. אז הרב אמר לו, איזה יופי שהגעתי, אבא, איזה יופי. אמר לו, לא. אני נפלתי ליד המגירה, היה שם כתבים של היד שלי. כל הלילה היה לי מה לקרוא, תאר לך, לא הייתי יכול להגיע לכתבים האלה. אני מה הייתי עושה כל הלילה? לקום הוא לא יכל. אבל אם יש לי כתבים, כתבי יד, אם יש לי תורה, תשאיר אותי פה כל הלילה, לא נוכח. לפעמים אני אומר לעצמי, אם לא היה את הסיפורים האלה, לא הייתי מאמין שיש בעולם סיפורים כאלה. זה מפליא. מה זה? אם זה בהתמדה של התורה שלהם, כמה הם יפים התלמידי החכמים. כמה הם יפים. אני רק רוצה להרגיע אתכם, אומר רבנו בחי עליו השלום, שלעולם לא יתמו תלמידי החכמים. הם יישארו לעולם. זה אנחנו יכולים להירגע. עד שיבוא משיח הקדוש ברוך הוא לא ייקח מאיתנו תלמיד החכמים, תמיד יהיו לנו. זה מתנה לעם ישראל. אם זה מצד הספר, הספר פנים שלהם, אתה נכנס תלמיד חכם, אתה רואה את הפנים שלו. את האכפתיות שלו. בני אדם. יש רב, קוראים לו הרב רבי משה סופר, הוא גר בצפת, הוא חיבר את הספר המנהיג על מרן. סיפורים יפים כותב שם. אז הוא כתב, שהוא כתב את הספר, שכל מי שיכול לספר לו איזה סיפור על החכם עובדיה, שיבוא אצלו, תבואו תספרו לי, אני גם רוצה לפרסם את זה. הגיע אצלו איזה אדם, אמר לו, אני רוצה לספר לך סיפור על הרב. תשמע איזה סיפור, בוא תראה מה זה חיוך של תלמיד חכם, מה זה אכפתיות. הוא סיפר לו שהוא 10 שנים לא היו לו ילדים. 10 שנים. אומר, אני ואשתי לילה אחד יושבים בצפת, היא מתחילה לבכות. 10 שנים לא הבאת לי ילדים. 10 שנים השארת אותי עגונה. 10 שנים אני מסכנה. של מה התחתנתי? לא רוצה לחיות. אבא לי בנים, ואם אין מתה אנוכי. בעלה אמר לה, מה רוצה שאני אעשה? אני חס ושלום גירשתי אותך, אני אמרתי לך משהו, יהיה. אמרה לו, לא, אני רוצה עכשיו. אמרה, מאין לי בנים? מאיפה אני אביא לך? היא אמרה לו, אני רוצה עכשיו, היה 7-8 בערב, אני רוצה שתיקח אותי עכשיו לרב עובדיה. אמרו לי שהוא יביא ילדים. מאיפה אני אקח אותך 7-8 בערב? עכשיו. והיא בכתה, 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 ונענקה מבכי. אומרת, נענו תאריך ונסחנו לירושלים. אני לא יודע איפה הרב, איפה הרב גר, מי זה, מה זה, מה עושים, איך נכנסים. נסעתי, הגעתי לרחוב הקבלן, עמדנו שם במדרגות, דפקתי בדלת, דלת סגורה. לא פותחים לי, היה 2, 1 בלילה. והיא מתחילה לבכות במדרגות. בוכה במדרגות. שמעו את הבכי שלה, פתחו את הדלת, כן, מה? אמר להם, תסלחו לי, אני לא יודע מה להגיד לכם, אבל היא בוכה 10 שנים, אין ילדים. חסד ממכם, תכניסו אותה. רק פחות שהרב יגיד לה, ילדים, רק את המילה הזאת ונלך. נכנסו, אמרו לרב, הרב יש כאן בחוץ, אישה בוכייה, בוכה עם ילדים. הרב עזב את הספר, אמר, תכניסו אותה. נכנסה אצלו, מה יש לך? אמר לו, הרב, אתה יודע מה זה צער, שאני קראתי על רחל, אני קראתי על חנה, אני יודעת מה זה עם ילדים. מר ממוות. אני רוצה ילד, רוצה ילד, נענע אותו בלילה. אני גם רוצה להיות מחלקת יולדות, גם אני רוצה לדעת מה זה. התחילה לבכות, הרב שמע אותה, התחיל לבכות איתה. הרב מוריד מעות, ובוכה, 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 ובוכה. אחרי שהרב נרגע קצת, אמר לבן שלו, טוב, לך תביא לי ספר יביע עומר. אבא, יביע עומר, אני אביא לך. הלך הביא לו יביע עומר כרך יוד. יוד זה הכרך האחרון של הרב.
הוא אומר, אבא הסתכל לשמיים. אמר, ריבונו של עולם, אני לא יודע אם אני מגיע לי, אם אני יכול לגזור, אם אני יכול בשבילי לתת לילדים. אני לא מגיע לי. אבל אם הספר הזה עשה לך נחת רוח בשמיים, ריבונו של עולם, הספר הזה חשוב לך? ריבונו של עולם, תן לילדים. אני מתחנן לא בשבילי, בשביל הספר הזה. אותו אדם מספר, 10 ילדים קיבלה. איזה כרך הוא הביא, שמעון? ראית? כרך יוד, 10 ילדים קיבלה. לפעמים מתבונן על התורה, אני אומר, בונו של עולם, כמה את מיוחדת. כמה את חכמה, רק את יודעת לגדל אנשים כאלה. אנשים שכל כולם טוב, יש להם אהבת תורה, התמדת תורה, אהבת ישראל. אוהבים את עם ישראל. אני יכול להישבע פה שאם אנשים יכירו את התורה מקרוב, מקרוב, אני יכול להישבע, אף אחד לא יעזוב את התורה הזאת. הם יחבקו אותה כל החיים שלהם. רק אם העולם יכירו אותה מקרוב. חזוניש, תראה את החזוניש. אתה יודע איזה שם מפוצץ זה השם הזה? נכנס אצלו תלמיד, הוא למד בישיבת בית יוסף, הרב זאב גולמן. אמר לו, כבוד הרב, הרב יחזור, מה קרה? אמר לו, סיפר לו על אבא שלו שמצאו לו מחלה בראש. אמר לו החזון איש, מה השם של אבא שלך? תכתוב אותו על פתק. הוא כתב את השם של אבא שלו על פתק. הסתכל החזון איש, אמר לו, אין לאבא שלך גידול בראש. אמר לו, אבל הרופאים אמרו שיש. אמר לו, הם אמרו שיש, אבל מה אני אעשה שאני רואה פה שאין לו גידול בראש? אין לאבא שלך גידול בראש. ככה היה. גם הם קרובים לשמיים. גם הם קרובים לשמיים. שנכנסה אצלו אישה שהבן שלה היה לו מום בלב, לחזון איש. הלב של הבן שלה לוקה בלב. היא נכנסה לאחותו הרבנית קניבסקי. היא אמרה לה, אני יכולה רק להכניס לרב? נכנסה לרב, אמרה לו, יש שם אישה רוצה משהו לבן שלה. אמר לה, חזון איש, תכתוב את השם שלה על פתק. היא כתבה את השם שלו, איתן בן יפה. הכניסה לרבנית קניבסקי, הרבנית קניבסקי נכנסת של החזון איש. כבוד הרב יברך את השם הזה. אמר לה החזון איש, אני לא מברך, זה לא השם שלו. חזרה אליה, לא הבידה. עצה אליה, אמרה לה, תשמעי, החזון איש לא רוצה לברך, הוא אומר שזה לא השם של הבן שלך. הסתכלה אישה על הרבנית קניבסקי ואמרה לה, רגע, אני קוראים לי יפה, והבן שלי קוראים לו איתן. תסתכלי, כתבתי איתן בן יפה. משהו פה לא בסדר? אמרה, צודקת, אני אכנס עוד פעם, אולי הרב עייף. זה היה שבוע לפני הפטירה שלו. הוא לא יכל לדבר, לכן הוא אמר לכתוב. היא נכנסה עוד פעם אצל החזון איש, זה היה יום שישי לפני הפטירה שלו. אמרה לו הרב, שאלתי אותה, זה השם של הילד. אמר לה החזון איש, אני לא מברך, זה לא השם שלו. עזרה אליה עוד פעם, תראי, אני כבר לא נעים לי, זה לא השם של הבן שלך, תחשבי. החזון איש אמר, היא יושבת, חושבת, לא יודעת מה לעשות, בסוף היא אומרת לה, את יודעת מה? אני עכשיו נזכרת בברית שלו, בעלי רצה 3 שמות, יששכר, דב ואיתן. באמת הבן שלי זה לא השם שלו איתן, יש לו 3 שמות. מה היא עשתה? היא כתבה, יששכר, דב ואיתן בן יפה. נכנסה לחזון איש, הוא הסתכל, הוא אמר לה, תגידי לה, יהיה לה בן בריא ושלם. זה השם של הבן שלה. יהיה לה בן בריא ושלם, זה השם שלה. כמה הם קרובים לשמיים. איזה אנשים. איזה אנשים.
אני לפעמים פונות אצלי כל מיני זוגות, נשים בהיריון, שבוע 41, 41 ויומיים ושלוש, ואומרות לי, הרופאים אומרים לילד עכשיו, זירוז, סכנה לילד. אני תמיד אומר להם, תחכו עד 42, אל תפחדו. אז שואלים אותי, מה, אתה רופא? אתה בדקת? אני אמרתי להם, לא, לא בשבילי, לא אני. אני אומר להם, יש לכם את הכתפיים של החזון איש. חזון איש אומר, עד שבוע 42, הילד שלך במצב הכי יפה בעולם. אני יכול, אני מעיד עליי שמיים וארץ, אולי 17-18 זוגות. אף אחד מהם לא יצא מהם תקלה. הנה שבוע שעבר היה ברית, היא התקשרה, היא הייתה שבוע 41 ושלושה ימים, הרופאים אמרו לה זירוז מהיר, אני אמרתי לה עד 42 אל תזוזי, היא ילדה ב-41 ושישה ימים. מזל טוב! למה אני אומר להם החזון איש, כל הרופאים של המחלקה יעמדו לידו, הם יורידו את הכובע ליד החזון איש. אל תפחתי. חזון איש זה גרון של הקדוש ברוך הוא, מדבר מהגרון שלו. אל תפחתי. כמה אנחנו צריכים את השכל של האנשים האלה בחיים? כמה אדם צריך שיהיה לו מעורבות שתמיד חכם בחיים שלו? כמה אנחנו צריכים את המעורבות שלהם? מעשה לך רב הסתלק מן הספק. למה אם אתה יהיה לך רב תלמיד חכם שאתה צמוד אליו, אתה תהיה קרוב לאנשים האלה, לא יהיה לך ספקות בחיים. לא יהיה לך לבטים. יש אנשים לא יודעים להתחתן או לא להתחתן, עד היום התחתנו והם חיים בספקות אם זה השידוך שלהם. יהיה לך רב, אתה תישן בשקט. מה שמואל? כמוך? לא, אתה לא צריך לשאול אף אחד, אתה רבי שמואל. שמואל, תגיד להם, אם ראית תלמיד חכם, חוגרהו על מותניך. נכון? מה זה? זה חגורה, אדם יש לו חגורה, למה שם חגורה שלא יפלו לו המכנסיים? נכון? אומרים חז"ל, אתה תקשור, תלמיד חכם כמו חגורה, אתה לעולם לא תיפול. אתה עמיד תעמוד על הרגליים. להתחתן או לא להתחתן? להתחתן, אתה יכול להתחתן בשקט. כבוד הרב, להתחתן או לא להתחתן? לא להתחתן. אתה גם יכול לישון בשקט. אני זוכר, הייתה לי איזו סוגיה לפני 15-16 שנה. הייתה פרשת דרכים מאוד קשה. הלכתי לרב הגדול, המשביר הגדול, רבי יעקב חיים סופר. עסקה לחיים טובים, אורך ימים ושנות חיים. 10 דקות הייתי אצלו בבית, אמן. זה לקח לו 10 דקות, הוא ניתח את הסוגיה לאורך ולרוחב. איזה שאלות שלא חשבו עליהם העולם. שואל מכאן, שואל מכאן, הוא ניתח את כל הסוגיה. הוא סיים, אני יצאתי בלי שאלות, אני עד היום 15 שנה יושן בשקט. זה 2 דקות שתמיד חכם, 10 דקות שתמיד חכם. לא תהיה קרוב לאנשים האלה. לא תחפש שיהיה לך מישהו כזה בחיים שיהיה קרוב אליך, הם האנשים הכי קרובים לשמיים. חז"ל אומרים, תלמידי חכמים כשהם נולדים לא מכירים בהם העולם. כשנפטרים כל העולם מכירים בהם, מרגישים בהם. משה רבנו כשנולד אומרת הגמרא לא הכירו בו העולם. כשנפטר, אומרת הגמרא, ידעו בו כל ישראל. אתה רואה את הילדים הקטנים האלה עם ציציות, מלוכלכים פה בחולצה בשוקולד. אתה נותן להם במבה בתהילים, אתה לוחץ להם את הלחיים שלהם, צובט להם את הלחיים. עכשיו לא מכירים בהם, זה חמודי אתה קורא לו. יבוא יום, הוא יגדל, הוא יהיה הכי קרוב לשמיים, הילד הזה, הפה שלו יהיה הכי קרוב לשמיים. הקטן הזה, הילד הקטן הזה עם הציציות. יום אחד הוא יהיה הכי קרוב לשמיים. שמישהו יצטרך משהו יפנה אליו. ילד קטן עם ציציות, אתה לא יודע עוד 30 שנה, 20 שנה, איך הוא יהיה קרוב לשמיים. אני זוכר שהתקשרה אליי איזו אמא אחת. הבן שלה החליט להיכנס לישיבה.
בשעה טובה. והיא הקשה לקבל את הבשורה הזאת, היא אומרת. לא יכולה לקבל את זה. מה זה, הילד הזה צריך להיות רואה חשבון. והוא פנה אליי, אמר לי, תעשה חסד ממש, בוא תפייס את אמא שלי. לא יודע איך היא תתפייס, היא לא רוצה לקבל את זה. באמת הייתי אצלו בבית, אמא שלו הגיעה ואמרה, איך אני יכולה לקבל דבר כזה? למה שיהיה לי בחור ישיבה, יכול להביא לי מזכורות עתק, לשבת טוב. למה אני צריכה שאני אצטרך לפרנס אותו יום אחד? אמרתי לה, גברת, אני רוצה להגיד לך משהו, באמת, כמו אני מדבר אליו כמו בן שלי. עכשיו את לא מבינה. עכשיו זה נראה פחות, פחות 2,000 שקל במשכורת, דוחק. אני מבטיח לך, כמו כל האימהות, גם את תהיה חלק מהם. יבואו ימים, את דברי בטלפון עם החברות, עם האחיות שלך, תגידי, את דברי, תזכירי את השם שלו, תגידי, זה הגאווה שלי בחיים הילד הזה. שאת תצטרכי לך בעיה הכי קטנה בחיים, את תרוצי רק אליו. אליו את תלכי. הוא יהיה הישועה שלך הילד הזה. אני יצאתי מפה לפני 2-3 שבועות. סיימתי את השיעור, תפסתי פה מישהו בחוץ, אמר לי, אני חייב לספר לך משהו. מה יש לך לספר לי? הוא אמר לי, תשמע, אני יש לי בן, נכנס לישיבה. התחלה היה לי מאוד קשה לי ולאשתי. אבל עם הזמן ראינו מה גודל לנו בבית. לפעמים הייתי אומר לאשתי, אני לא מאמין שזה התוצרת שלנו, איזה יופי, זה לא מאמין שיצא דבר כזה ממנו. איזה שכל, איזה חתינות, איזה כוח. כל היום עם ספר. הוא מספר לי שאשתו חלתה באיזה מחלה לא פשוטה כל כך פתאום. בריאה. ורופאים וטיפולים ודברים. הוא אומר, תפסתי את אשתי יום אחד, אמרתי לו, אני רוצה להגיד לך משהו. עד שאת מדליקה נרות בערב שבת, אני רוצה שתבקשי מהקדוש ברוך הוא משהו אחד עם הדמעות שלך, את יודעת להתפלל. תגידי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה נתת לי ילד, אתה נהנה ממנו יותר ממני. הבאתי לך ילד עוסק בתורה, הוא כל היום איתך. אני ויתרתי עליו בשבילך. ריבונו של עולם, אתה נהנה ממנו, תן לי גם ליהנות ממנו. אני גם רוצה ליהנות ממנו מהילד הזה. אני מתחננת. תשאיר אותי בעולם בשביל ליהנות מהילד הזה. אתה נהנה ממנו? תן לי גם ליהנות ממנו. הוא מספר לי, האישה הזאת הגיעה לחדר ניתוח. יצאה מהניתוח. הרופא מגיע לבעל ואומר לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. אני בכל התקופה של כל הקדנציה הרפואית שלי, אני עברתי 2,000 ניתוחים. ואמר לו, ניתוח כזה, איך הוא אמר לו, מצחיק לא היה לי. הניתוח של אשתך היה כמו להוציא שערה מתוך חלב. לא היה לי דבר כזה. זה הניתוח הכי יפה שאני יכול לרשום בכל ההיסטוריה הרפואית שלי. הסתכלה עליו האישה, היא שומעת את כל זה והיא אומרת לו, לא, זה לא אני. אתה רואה את ההוא שם יושב בצד עם הספר? זה ההיסטוריה הרפואית שלך, זה בגלל הספר שלו, תראה אותו. זה הילד הזה. זה הבן שלי, אמא שלו יצאה היום ככה או כך נקייה. זה רק בגלל ילד כזה. אתה לא רוצה שיהיה לך בן כזה גם אתה? יש פה מישהו שלא רוצה בן כזה? שאתה תיכנס בצהריים, אתה תפתח את הדלת, תיכנס דבר כזה לבית. זו המתנה הכי יפה שיהודי יכול לקבל. הכי יפה בעולם. תלמיד חכם. כמה אנחנו צריכים להיות קרובים לאנשים האלה. לציורים היפים האלה. איך אומר תנא דבליהו? כשם שהקדוש ברוך הוא אוהב את ישראל, כך אוהב את התלמידי החכמים ביותר. הם הציורים הכי יפים שלו. חזון איש בחוץ לארץ, היה לאשתו חנות, מכולת. רבי שמעון נכנס אצלה גוי למכולת, חזר אחרי 10 דקות, אמר, אני הפלתי פה 58 רובל.
58 רובל, תביא לי אותה מהר. אמרה לו, אני לא ראיתי, אני לא נעת. ברוך הבא, כבוד הרב. חמישים ושמונה רובל אני רוצה. אמרה לו, אני לא דעת, אני לא דעת, לא ראיתי, אין לי. אמר להם, את לא תביא לי את החמישים ושמונה רובל, אני אתבע אותך. חמישים ושמונה רובל זה כמו ארבע, חמש מזכורות. 15,000-20,000 שקל. הלכה לבעלה בערב, אמר לו, תשמע, שזה גוי מציק לי, רוצה לתבוע אותנו. רוצה 58 רובל, אומר שהפיל את הכסף שלו. אמר לה חזוני, שאם יבוא מחר תגידי לי, טוב? מחר בא הגוי, אמר לה, תשמע, איזו הזדמנות אחרונה שלך. אם את לא מביאה לי עכשיו את הכסף, אני תובע אותך. זה בעלי אחד, תהיו מאחורי סורג ובריח. עזרה לבעלה בערב לחזוני, שאמרה לו, הרב, עוד פעם בא, עוד פעם בא? אמר לה, איך קוראים לו? אמר לו, איך קוראים לו? רגע, אני אסתכל ברשימות, אני רושמת לו כל שבוע, אני אראה. אמר לו, קוראים לו, אני יודע, איגור קוראים לו, אני יודע איך קוראים לו. איוון, איוון. יאללה, נו. אמר לה, זה השם שלו, תלכי למכולת, מחר תלכי, הכל יהיה בסדר. הוא כבר לא יפריע לך. שלושה ימים הוא נפטר מהעולם. שלושה ימים. את אף אחד לא יציק לך. אלה האנשים הכי קרובים לקדוש ברוך הוא. שהפה שלהם כל יום עוסק בתורה, כל יום תדיר תורה. הם הכי קרובים לשמיים. תהיה קרוב אליהם. תנשק, תנשק את, את, את הגלימה שלהם, תנשק. איזה יופי לשמוע את הסיפורים האלה. כמה הם יפים האנשים האלה. כמה הם מרוצים לשמיים, הסבר פנים יפות שלהם. זה רק התורה יכולה לייצר. יש עם כמו העם הזה? איפה יש עם יכול לייצר אנשים כאלה? אני רק אסיים, אני סיפרתי להם ביום שכולו תורה, שבוע שעבר. לא יודע למה אני צריך להזכיר אותם, אני אזכיר עוד פעם, אלה העיתון האלה, הניו יורק טיימס האלה. בשנת 2000 הם הוציאו, בגלל שזה היה שנה לנוצרים, 2000 עקול. שומע רבי שמעון? אז הם רצו לעשות כתבות מעניינות. אז מה הם עשו בעיתון? הם כתבו, הם עשו כתבה איך יראה העיתון לפני, איך נראה העיתון בשנת 1900. היו באים למוסיוף. והם גם כתבו, עשו כתבה באותו עיתון, איך יראה העיתון עוד 100 שנה, ב-2100. זה מהשעמום, אין מה לעשות, כותבים. 1900 הסתדרו איתו, 2100 כתבו כל מיני קשקושים, כתבות, לא יודעים מי יהיה. למטה הראו לי את זה, זה פלא לראות את זה, בתחתית העמוד, יש קוביה כזאת, הוא כותב שם, כותב של העיתון, נשים יהודיות ידליקו נרות 20 דקות לפני השקיעה. שמע, זה מצחיק אתכם. אז שאלו את העורך של העיתון, תגיד, אתה, מה זה הקוביה הזאת? איזה קוביה הזאת? נשים יהודיות, מה זה עכשיו 2100? אמר להם, אני אסביר לכם, אני כתבתי עיתון 2100, מישהו פה יכול לדעת מה יהיה ב-2100? יש פה מישהו יודע? יכול להיות העולם יתהפך, זה ילך, זה יבוא, הכל ימות. אבל דבר אחד אני יודע שיהיה ב-2100. נשים יהודיות ידליקו 20 דקות לפני השקיעה נרות שבת. העם הזה לא ילך לאיבוד. זה נוצרי קתולי. לא שאנחנו צריכים אותו. אבל זה יפה לשמוע מי אנחנו. איזה עם אנחנו. מה העם הזה מייצר? 3,000 שנה העם הזה יצטקד איך הוא נראה. איך זה יפה. יהי רצון הקדוש ברוך הוא ישמור על עם ישראל. ועל התלמידי חכמים ביותר. ונברך, הנה רבי שמעון רוצה, ירצון נברך השם את כל הקהל הקדוש הזה, כל אלו שמאזינים דרך הלוויין, רדיו, וכל העם ישראל, למלא השם ישרות לבכם לתורה ולברכה, ויגזור השם עליכם גזירות טובות, לכל הרווקים חופה בקרוב, לכל חסוכי בנים זרח שקיימה בקרוב, לכולם פרנסה בנחת, ועזרת השם תורה בנחת, לבנים נחת, ירא שמיים, וכן ירצון ונאמר אמן.